אז ככה, באופן כללי, צריך לדבר כשאתה מנהל את חשבונות הבנק שלך בעסק, ברמה העקרונית, תמיד להיות בפלוס. נקודה חשובה, תמיד להיות בפלוס. המינוס והמסגרת משמשים רק למה שנקרא מרווח סיכון. זה כתוב בספר שלי אגב בעניין הזה. מהו מרווח סיכון? אותו סיכון שמה קורה אם יש איזושהי נפילה דרמטית בשוק, האם יש מלחמה, או לקוח משמעותי לא משלם. כך שלצורך העניין נניח שאתה עסק שבכל חודש מגלגל 300,000 שקלים, וה-300,000 שקלים האלה מגיעים מאותו מרכז רווח לצורך העניין, קבוצת לקוחות משכנתאות. דוגמה. אז אם קרה משהו דרמטי בשוק, כל אותה קבוצה לא תשלם. אז הסיכון שיהיו 300,000 שקל, אז המסגרת שצריכה 300,000 שקל. ואז השאלה היא ממי לקחת את זה, מבנק אחד או מכמה בנקים. באופן חד משמעי. ככל שעובדים יותר בנקים, הסיכוי שלך להגיע לריבית טובה יותר ולהטבות שונות טובות יותר, הוא גבוה יותר, אבל אסור להתפזר.